יסלח לי הוד רוממותו עד שאני מטרידה אותו. אני הרי יודעת כמה עסוק הוד רוממותו. עסוק שבעתיים הלילה. רק מילה אחת, מילה אחת ויחידה. מה שלום אדוננו הקיסר? צינקפה, אמנם אין זה ממנהגי להדליף ידיעות לעובדות המטבח, אך הפעם אני מוכן לנהוג לפנים משורת הדין. בן השמיים הולך למות. למות? מה, ואיש אינו מטפל בו? איש אינו בא לנחם אותו, להחזיק את ידו? מה לעשות, ליוביתי? מה לעשות? כזה הוא דרכו של עולם. הכל נחפזים לאולם הקטר כדי לכרוע ברך לפני הקיסר החדש. גם הודו ממותך? צ'ינג צ'אנג צ'או אינו ממהר, ילדתי. הוא הולך לאט. בראש מורכן, כיאה לשר בימים הרי גורל אלה. אינני ממהר, כי אני יודע שלא יתחילו בטקס בלעדיי. ואת יודעת מדוע הפעוטה שלי? משום שאני הוא הקיסר החדש. קיסר ניצב בסוף הדרך, קיסר גוסס כבר אין לו ערך. הזיכרונות אונם יפים, אך הסתכלי ימים באים, יש לדאוג לממלכה. מי מי מי? כן, ילדתי. מי ידאג לממלכה? חייכי ילדתי, שימי פרח בדש, אני הקיסר החדש. עוד מעט, עוד מעט, הקיסר כבר מת כמעט, יחי הקיסר החדש. נשמעת קיסר זקן דואכת, קיסר זקן צריך ללכת. הזיכרונות אומנם יפים, אך הסתכלי ימים באים, שמש חדשה עולה יותר יפה, יותר גדולה. מי מי מי? כן ילדתי. מי אומר שהיא עולה? חייכי ילדתי, שימי פרח בדש, אני הקיסר החדש. עוד מעט, עוד מעט, הקיסר כבר מת כמעט, יחי הקיסר החדש. גרוני ניחר, מים, משרתים, רופאים, צ'ינק צ'אנק צ'או אינם שומעים. אוויר, אוויר, משהו יושב על החזה שלי וחונק אותי. משם, משם. הקיסר. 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 שם, שם בפינה עומד אדם בלי ראש. אתה הוא שציווית לכרות את ראשי? התזכור? ועוד אחד! אתה הוא שהחרמת את השדה שלי. התזכור? התזכור. לא, לא אני. צ'ינק השם. צ'ינק פיתה אותי. קיסר טוב ומיטיב הייתי כל ימיי. להשתיק אותם! מוזיקה, מוזיקה. הביאו את הטוף הסיני הגדול. זמירי הקטן. ציפור הזהב שלי. שירי. זמרי. רק הפעם. הוד והדר נתתי לך, לצידי או שאהבתי אותך, עכשיו קומי, הצילי אותי ממר המוות. שירי, זמרי. אתה מתאמץ לשווא. קולו נדם. הגלגלים נשחקו. ועכשיו בוא, הגיע שעתך. לא, לא, עוד לא, רק עוד יום אחד, שעה אחת. הזמיר,
הוא חזר אליי. אמרו לי שקיסרה הגדול של סין חולה. באתי לנחם אותו. ואותך גירשתי מגבולי. אותך היחידה שחשת לעזרתי בצר לי. את שגירשת את רוחות הרפאים ממיטתי. את שהצלת אותי ממער המוות, אבל הפעם שמור לך טובה. את תשבי לצידי תמיד. לא, לא אוכל לגור איתך בארמון אחר סינה. היער קורא לי. זמיר קטן שלי. אני אשוב. מדי ערב בערב אבוא, ואספר לך כל מה שמסתירים לפניך יועציך. ורק דבר אחד עליך להבטיח לי. הכל. עד חצי המלכות. אל תספר לאיש שיש לך ציפור קטנה המגלה לך את כל האמת. הם באים? היה שלום, קיסרי! זכור את הבטחתך! אוזנייך שומעות, ליובתי, עמי הטוב מריה לקיסרו, צ'ינג צ'אנג צ'או. עכשיו רק נותר לי לערוך ביקור נימוסים אצל קודמינו המנוח. עיניכם הרואות, ידידיי, הקיסר הזקן. חי וקיים! הוא חי! אמור נא לי, צ'ינג, ידידי, מה לעשות לאיש אשר הקיסר חפץ ביקרו? לא, לא, הוד מלכותך. ילבישו נא את האיש אשר הקיסר חפץ ביקרו, בגלימת מלכות, יכתירו אותו בכתר הזהב, ויחריזו עליו כעל יורש העצר. מצוין! מהר ועשה כך לליו הקטנה. מי אני? נערת המטבח. רק דבר אחד הייתי רוצה לדעת. מי יקרצף עכשיו את הסירים במטבח? טוב שהזכרת לי, צ'ינג. הרי אני משחרר אותך מכל תפקידיך הרבים וממנה אותך לראש מקרצפי הסירים הקיסרי. אני אקרצף סירים? אני אשר בש... מחר נערוך ביקור במטבח. אני והנסיכה עליו. ואם נמצא שם סיר מפויח אחד, דמך בראשך.